ערב טוב, מכובדיי כולם. מרגש את כולנו, בטח אותי, לראות את הקהל הרב שנמצא פה ובא לכנס המיוחד הזה. זוכר כנסים אחרים שישבנו למעלה, הציבור הרבה יותר קטן, ואומרים לי שעוד רבים רוצים להגיע ואין מקום. התרגשות גדולה. עיר דוד, האתר שבו אנחנו נמצאים, הינו חלק מגן לאומי ששמו סביב חומות ירושלים. הגן הזה הוא גן מיוחד במינו, גן יחיד במינו בישראל. הוא גן, גן לאומי שיש בו את כל מה שדיברו קודמיי, הוא מכיל בתוכו את אל עיר דוד ועתיקותיו, את ערכי המורשת, אבל הוא גן לאומי שגרים בו גם אנשים. עכשיו אמר לי דוד על ידידי שמכל הדתות, גם יהודים, גם מעט נוצרים וגם מוסלמים, ורשות הטבע והגנים היא הגוף שמתכלל את הפעילות הכוללת בגן הזה, ולה אחריות מבחינת הניהול של מה שקשור פה בכל תחום המבקרים והנושאים האחרים שקשורים בגן הזה. אז כמו שאמרתי, הגן הלאומי סביב חומות ירושלים מתייחד בהיקף באמת מבחינתנו חפירות ארכיאולוגיות נרחב ביותר. ומבחינתנו הגילויים הארכיאולוגיים והעבודה הארכיאולוגית הרבה שנעשית פה יוצרת מצב שחוויית הביקור בגן הזה מתחדשת כל הזמן, מתחדשת מדי שנה, ובכך באמת החוויה מתעצמת ואפשר לבוא לכאן כל פעם ולא להסתפק בביקור אחד ובזה לגמור את הגן הזה. אני חושב שאולי הדוגמה המרגשת ביותר את רוב הציבור העכשווית, באמת ממצאי השנה האחרונה שנחשפו בתעלות הניקוז של ימי בית שני, שריגשו רבים מאיתנו, כולנו, עדות מצמררת לרגעי האחרונים של העיר ירושלים הנאבקת על עצמאותה בשנת 70 לספירה. כמו שאמרתי קודם, אחד הדברים החשובים פה באמת הוא הסדרת היכולת לעבוד עם כל הגופים ביחד, ואני חושב שבשנה, שנת העבודה האחרונה, הוסדר שיתוף הפעולה המצוין בין כל הגופים ובין הרשות ובין העמותה, דבר שמאפשר את המשך הפעילות פה בצורה טובה ביותר. באמת ראוי פה לציין את עמותת אלעד, שפועלת כל הזמן, ימים כלילות, לא רק לחשוף את העתיקות, אלא גם להנחיל את המורשת ההיסטורית של ירושלים, הקדומה, העתיקה, לכל הציבור, ובעיקר אני חושב לבני נוער ולחיילים, דבר שיש לו חשיבות בלתי רגילה לכולנו. מעבר באמת למילה הכתובה, ובאמת בנימה אישית, אני חושב שהשנה החולפת הייתה עבורנו ברשות הטבע והגנים, גם כמובן אצל אחרים, אבל אצלנו בצורה מאוד משמעותית, הייתה שנת מבחן משמעותית, ואולי אחת השנים הקשות מבין השנים האחרונות שעברנו. דברים פורסמו בעיתונות ויודעים שגורמים רבים, שבעיניהם העשייה הברוכה שנעשית פה ושיתוף הפעולה הטוב שנעשה פה, הוא לצנינים. והגורמים האלה הביאו אותנו ואחרים שקשורים פה בעשייה לפתחו של בג"ץ ואף מעבר לזה אל תוכו. לשמחתנו, באמת הפעילות המשותפת והעבודה המאומצת הביאה לכך שבג"ץ קבע שהכלים הניהוליים שפיתחנו כאן ביחד, ואני אומר את זה לכולם, פיתחנו אותם ביחד, הם תקינים ונכונים ויכולים להמשיך ולשמש אותנו גם בהמשך הדרך. דבר שבאמת הדאיג רבים מאוד מאיתנו. ברור שגם עכשיו, אחרי פסיקת בג"ץ, הגורמים האלה, אף אחד מהגורמים האלה לא עוצר, והניסיונות באמת להפריע, לעצור, והניסיונות האלה גם ממשיכים עכשיו וגם ימשיכו בעבר, ואני באופן אישי בטוח שהאמונה בדרך והנחישות של כולנו, ומה שהכי חשוב זה שיתוף הפעולה הפורה, זה הדבר שיאפשר להמשיך ולעבוד פה ולקדם את המפעל החשוב הזה. אז זהו, בשמי, בשם רשות הטבע והגנים, אני מברך את באי הכנס, קודם כל בשנה טובה, שתבוא עלינו טובה, ובאמת מאחל להמשך מחקר של ירושלים, וכנס טוב ופורה. תודה רבה.